בהדרכה הזו אלמד אתכם כיצד להתקין את התוכנה שבו מכינים ספרים דיגיטליים וכיצד לעבוד איתה. דבר ראשון, לכן לפתוח דפדפן. זה לא משנה איזה תבחרו. הגיעו למסך הפתיחה של גוגל ולחצו פליפ סנאק. הדבר הראשון שעולה לכם זו התוכנה שבה אנחנו משתמשים. אראה לכם כיצד להירשם לתוכנה. אנחנו רוצים להכין ספר שאפשר לדפדף בו. אני יכול להתחבר עם גוגל, עם טוויטר או עם פייסבוק. מכניסים את הדואל שלכם, את הסיסמה, ונכנסים. מיד תזהה אתכם המערכת כפי שאתם רשומים בגוגל או בפייסבוק, תלוי בכם. לפעמים עולה המסך הזה. אם הוא לא עולה, אתם רוצים ללחוץ על להכין ספר חדש. פלוס. וזה המסך שאמור לעלות. הוא נראה אותו דבר, אבל למקרה שהוא לא עלה לכם בפעם הראשונה. עכשיו עליכם להוסיף קובץ של PDF. PDF זה הסימן האדום. לוקח לזה כמה שניות לעלות. המתינו בסבלנות. מרגע שעלה הקובץ, אתם חוזרים שוב למעלה ולוחצים Next, הבא בתור. כאן אתם יכולים להחליט כיצד אתם רוצים שיראה הספרון שלכם. הוא יכול להיות אינטראקטיבי ולהכיל בתוכו המון דברים. הוא יכול להיות פשוט. הוא יכול להיות גם סליל, איך שאתם רוצים. הבעיה המרכזית בתוכנה היא שמראש התוכנה לוקחת הכל כאילו שזה ספרים באנגלית. אבל אנחנו רוצים בעברית. ולכן נרד למטה, Other Settings, להראות יותר, וכאן Use Right to Left Orientation. ואז הוא הופך את זה מיד לשמאל לימין. מימין לשמאל, סליחה. ככה יש לנו ספרון בעברית. אתם כמובן יכולים לשחק עם הצבעים. רואים? עם הגוונים. איך שאתם רוצים שזה ייראה. גדול יותר. קטן יותר. אתם יכולים להחליט, אני רוצה שזה ייראה על מדף ספרים. כאילו שזה ממש בספרייה. וברגע שתקליקו עליו, תראו את זה יותר קרוב. אוקיי? בהצלחה. אוקיי. עכשיו, נחזור בחזרה. אחרי שסיימתי להחליט איך הוא נראה, אני צריכה ללחוץ או למעלה או למטה על הפיניש, מה שאתם רוצים.
תנו לו כמה שניות. יפה. עכשיו, למטה, אחרי שעשינו פיניש, למטה יש לכם אפשרות, אתם רואים, זה הספר שלנו, בואו נרד למטה. אני רוצה להכניס אותו לאתר בית ספר, ולכן אני צריך לעשות קופי. קופי? לעשות העתק. עכשיו, אני אלך לאתר בית ספר. ואכנס לחשבון האישי. בחשבון האישי שלי נכנסתי, כל אחד המסך שלו נראה מעט אחרת, אתם יכולים לבחור לעצמכם. נכנסת לפורומים. כאן פתחתי לכם העלאת ספרונים דיגיטליים. אני נכנסת לכאן. אני אוכל לבחור או להוסיף תגובה למישהו שכבר קיים, או ללכת אחורה ולהוסיף נושא חדש. הייתי מעדיפה שתוסיפו נושא חדש, כותרת, שם שלכם, שם משפחה, בכיתה. אתם מוסיפים כאן, לוחצים על מקש ימני בעכבר, תכתבו הדבקה. יכול להיות שיעלה לכם מסך כזה, תכתבו אפשר גישה. בבקשה. אתם יכולים לכתוב שם הסיפור, פינגווינים, ירדו למטה, להוסיף נושא. זה הכל. אתם יכולים להסתכל. אם אתם על הכל, מסמנים מקש ימני, פתח בכרטיסייה חדשה, יעלה לכם הספרון שהכנתם. הוא עובד מעט. בבקשה. הנה, לקח לו כמה שניות. בהצלחה.